ערב טוב, אני כמו שכתבתי בחשבון הטוויטר שלי, מעכשיו התחלתי לצעוד ברחבי העיר העתיקה עם דגל ישראל. אני יצאתי מהבית, כמו תמיד, לקחתי איתי דגל, סידור, הלכתי להתפלל, גז פלפל, להגנה עצמית, כי ברחובות פה רצחו יהודים. יצאתי בדרך חזור, עברתי דרך שער שכם. עברתי בשער, שנייה הסתכלתי על השער, היה שם צוות של כאן חדשות, היה שם עוד צוות של חדשות. הסתכלתי, קורה משהו, מה קורה? תוך כדי אני חוטפת מערבים קללות באבון הדגל, שאנחנו באבונותינו, בהתנהלות שלנו כמדינה, אנחנו נותנים להם לדרוך לנו על הסמלים הכי קדושים. אז לא, כמה לא מפתיע. התחלתי לחטוף קללות, מאחוריי הגיעו שוטרים ופשוט עצרו אותי, לקחו אותי לעמדה שם, לכל מצהלות כל הערבים בשער שכם, לכל מצהלותיהם. הם הריעו לשוטרים שהם עושים להם את העבודה בדיכוי של עם ישראל, בדיכוי הגאווה היהודית. עצרו אותי, נתנו לי לדבר, נתנו לי לצלם, שמו עלי אזיקים. כואב, אל תנסו אף פעם. גם אני לא ידעתי עד כמה זה כואב. השוטרים מדברים אליי, לא יפה, אנחנו נדאג שאת לא תהיי פה יותר, את לא תגיעי יותר לשער שכם, כן, לשכונה שלי. חברים, אין לי מה להגיד. אני נעצרתי באבון הליכה עם דגל ישראל, עם הדגל הזה, עם הסמנים האלה שאנחנו מקדשים. לפני זה הייתי בכותל, הייתה השבעה של צנחנים, מרגש מאוד. הייתי שם עם הדגל, כולם אמרו לי, כל הכבוד, איזה כיף שאת הולכת ככה עם דגל ישראל. כדי שבשער שכם זה כבר אסור, ולכל מצהלות חמאס, אני פשוט נעצרתי, חטפתי אזיקים. תדעו, אני בת 20, חוויתי הרבה, לא כזה, אבל כן, חוויתי דברים, יכלתי לעצור כל כך הרבה פעמים, בכל כך הרבה סיטואציות. לא האמנתי שאני, הפעם היחידה שאני אעצר בחיים שלי, לא האמנתי, הפעם היחידה שישימו עליי אזיקים, לא האמנתי שזה יהיה באבון הליכה עם דגל ישראל. הדיווח בקשר היה כל כך מביש, בחורה יהודייה הגיעה עם דגל ישראל לשער שכם, תיצור פרובוקציה. הייתי בדרך לבית שלי, אני גרה 3 דקות הליכה משער שכם. אני יושבת בתוך ניידת, ניידת כאחרונת המחבלים, כאחרונת העבריינים. וזו שוטרת שלפני זה דפקה לי מכות. שואלת אותי, למה את בוכה? למה אני בוכה? למה אני בוכה? כי את רומצת לנו את הכבוד היהודי. למה אני בוכה? כי בנימין נתניהו פשוט דיכא את המשילות שלנו. כי המפכ"ל פשוט אפס אפסים, אפס מאופס. אז אני שיבת ציון, ואני בוכה, כי נעצרתי היום, פעם ראשונה בחיים שלי, למרות שאכלתי עוד הרבה פעמים, באבון הליכה עם דגל ישראל. חוויתי השפלה. נתנו לחמאס את מה שהם רוצים.